אוי, זה נראה לי מוכר. זה האינטרו של סקיירים, אני לא מאמין. זה האינטרו של סקיירים! כאן מר שיבולת, ברוכים הבאים לסרטון של האיסטרגים הכי טובים של 2022 בעולם הגיימינג. אז לפני שתתחיל הסרטון, אני רוצה שתכתבו לי למטה מה האיסטרג שאתם הכי אהבתם ב-2022. אתם יכולים גם לחכות לראות מה אנחנו הכי אהבנו, אבל יותר מגניב לראות את זה לפני שהשפענו עליכם. טוב חבר'ה, אז רציתי לספר לכם על הספונסר של היום. זה אני! אני הספונסר של היום! אז כן, אני בעצם רוצה להגיד לכם שיש לנו את השרת דיסקורד. אני עכשיו מתחיל להשקיע בו ממש, להתחיל לעשות פעילויות, תחרויות, הרבה מאוד דברים. ולהפוך אותו לאחד מהשרתי דיסקורד באמת הכי גדולים שיהיו בישראל. אז אם אתם רוצים, יהיה לינק בתיאור, אתם מוזמנים לבוא, ממש ממש כיף שמה. זהו, זה הספונסר של היום, לכו. זה אני. ראיתם איזה טוויסט? חבר'ה, הצופים הוותיקים ביניכם בטח יכירו. אחד הדברים שאני והרים הכי אוהבים בעולם הגיימינג זה איסטר אגים. למי שלא יודע בגדול, איסטר אגים זה סודות קטנים שהגיעו בעצם מהמשמעות של ביצי פסחה. בפסחה הנוצרים מחביאים ביצי פסחה, שהם ביצי שוקולד. איסטר אגים זה בעצם סודות שגיים דבלפורס מחביאים בתוך המשחקים. הפעם האחרונה שעשינו סרטון של איסטר אגים היה לפני 3 שנים! ברגל השנה האזרחית החדשה של 2023, אני והרים החלטנו לעשות סרטון חדש שכולל את כל האיסטר אגים שאנחנו הכי אהבנו ב-2022. דרך אגב, אם אתם רוצים, אתם מוזמנים לראות את הסרטון הקודם של האיסטר אגים. הוא היה יחסית מזמן, אבל הוא עדיין סבבה לגמרי. חברים, במשחק סטנלי פרבל, שזה אחד מהמשחקים הכי טובים שיצאו לפי דעתי אי פעם, הוא לא כזה טוב, הוא פשוט מאוד מהפכני, מאוד ממליץ לכולם לשחק בו לפחות פעם אחת. יש את התמונה הזאת, זה תמונה שאנחנו בעצם רואים מישהו שמחזיק אקדח ומכוון אותו על דוב פנדה. למה שנעשה את זה? לא יודע. עד כאן הכל מצוין, חוץ מהעובדה שבעצם יש מישהו שמחזיק אקדח על ראש של דוב פנדה. אבל אם נסתכל בגרסה של המשחק לנינטנדו סוויץ', אנחנו נראה משהו מאוד מבהיל. אנחנו נראה שמשהו בתמונה שונה. היד הזאת. אנחנו מזהים את היד הזאת, זאת היד של מריו. זה משהו שאשכרה המפתחים שינו באופן מודע, נטו בשביל הגרסה של הנינטנדו סוויץ'. זה לפי דעתי סוג של איזה בדיחה כזאת על זה שכל האקסקלוסיבים של הנינטנדו סוויץ' איכשהו קשורים למריו בדרך כלל, אבל כן, בדיחה מאוד מאוד נחמדה, ומריו מאיים על דוב פנדה. זה קנוני. אוקיי, אז בדיינג לייט 2 יש ברווזי גומי. אני לא יודע אם אתם יכולים לראות, אבל יש לי פה ברווז גומי. נכון שהם לא יכולים לראות? יותר מדי קרוב בצבע, לגרין סקרין. אתם תאמינו לי. זה ברווז. אז קיצר, בדיינג לייט 2 אנחנו יכולים למצוא 5 ברווזי גומי שנראים מאוד מאוד מוזר. אם אנחנו ניקח אותם לאזור שמתחת ל-VNC טאוור, שנראה גם הוא מאוד מאוד מוזר, וכאילו לא קשור לכל המשחק ביחד, אז אם אנחנו בעצם ננקם שם את הברווזים על השולחנות ונחבר יחד את הקבלים של החשמל, אנחנו נגלה משהו מדהים. במרכז החדר יופיע שוטגן, שאם אנחנו ניקח אותו, אנחנו נעבור למה שנראה כמו משחק בשנות ה-90, וזה נראה כמו שחזור מדויק של המשחק דום מ-1993. שזה ממש מגניב, וגם דרך אגב, הפילטר שהם שמים, זה פילטר 8-ביט כזה רטרו. וואו, פשוט איסטר אג מאוד מגניב. אז במשחק אינטרנט קפה סימולטור 2 קיבלנו איסטר אג ממש חמוד, ואני לא חושב שאני צריך להסביר לכם יותר מדי מה קורה פה. הנה קטע מהמשחק, לא נגענו בשום דבר, הסאונד הוא אשכרה במשחק אינטרנט קפה 2, תהנו. אמוגוס. אי אפשר לדבר על 2022 בלי לדבר על אחד מהמשחקים הכי טובים שיצאו באותה שנה, God of War Ragnarok. God of War Ragnarok הוא משחק אגדי. ארים אמר לי להגיד את זה. בגדול, ארים סיים אותו לא מזמן והוא פשוט לא יכול לשחק בשום דבר אחר, כי כל דבר בהשוואה אליו הוא גרוע. קצת כמו מורטי, בפרק שריק נותן לו את המשטח שהוא שטוח לגמרי, כן. אז God of War יש את הדמות האהובה על כולנו, מימיר. הראש של מימיר. ובמהלך המשחק אנחנו יכולים לשמוע כל מיני שיחות ממש מעניינות בין מימיר והדמויות האחרות. אבל יש שיחה אחת ספציפית שהוא מדבר עם קרייטוס על טורניר מיוחד שהוא שמע שקרייטוס השתתף בטורניר הזה. Brother, I've heard my share of stories about your homeland, but I'd also heard that you once fought in a tournament. I fought in many contests. But this particular one, I heard you did battle with beasts, scoundrels, princesses, the undead, automatons, and history's greatest musician.
הטורניר שמי מדבר עליו זה בעצם איסטר אג לפלייסטיישן אול סטאר בטל רויאל שיצא ב-2012 לפלייסטיישן 3, פלטפורמר פייטינג גיים סטייל סמאש ברוז, ואחד מהדמויות שהייתה במשחק זה קרייטוס, אז כנראה שזה קנוני שזה אשכרה משהו שהיה בתוך העולם של גאד אוף וור, אם מי מיר יודע על זה. Dead by Daylight, אז אמנם המשחק Dead by Daylight לא יצא בשנה האחרונה, אבל הוא כן קיבל עדכון שהביא לנו את סדאקו, שזו הילדה מהסרטים של הצלצול. אני יודע שקוראים לה סמרה, אבל ארי מוכנון, ולכן הוא בעצם רוצה לדבר על הסרטים שהיו מבוססים במקור על הגרסה היפנית של הסרט שבה הילדה קוראים לה סדאקו. אני איתכם, לא כזה אכפת לי לקרוא לה סמרה, אבל אם ארים אומר שקוראים לה סדאקו, הוא יודע יותר טוב מאיתנו. חזרה לענייננו חברים, כשאנחנו נכנסים למשחק, במסך הראשי אנחנו נקבל את האנימציה המורטת שערות הזאת, שסדאקו סמרה יוצאת מהבאר ממש כמו בסרטים של הצלצול. אבל שימו לב מה קורה אם אנחנו נחכה במסך הראשי ולא נעשה שום דבר. ותיזהרו, זה לא לבעלי לב חלש. טוב חברים, אז כמו שראינו, סוני מאוד מאוד אוהבים לעשות איסטר אגים במשחקים שלהם על המשחקים שלהם. עוד איסטר אג סלש רפרנס מגניב זה בעצם בהורייזן פורבידן ווסט. יש מקום מסוים במשחק שאנחנו יכולים לראות שם גרזן תקוע על עץ. עכשיו בשנייה שראיתי את הגרזן הזה אמרתי, הגרזן הזה נראה בדיוק כמו הגרזן של קרייטוס. טוב, אמנם לא בדיוק, אבל איכשהו נראה כאילו שהוא תקוע בעץ ויש שלג בחוץ, אמרתי, זה בוודאות זה. אז מסתבר שזה בדיוק מה שהיוצרים ניסו לעשות פה. אבל אם נסרוק את הגרזן, אנחנו בעצם מקבלים עקבות שהוא מראה לנו. אנחנו נגיע לבקתה, באמצע הים. הבקתה הזאת היא בקתה שהיא לא אחר מאשר קרייטוס. בשביל להוכיח את זה עוד יותר, שזה לא עוד צירוף מקרים שיש בקתה ויש גרזן, בתוך הבקתה יש טוטם. ולטוטם הזה קוראים טוטם אוף וור. והוא נראה כמו קרייטוס, אז אין שום ספק שזה באמת איסטר אג. בהמשך המשחק אנחנו גם נוכל למצוא את הטוטם אוף ברדרהוד, שזה בעצם ברוק וסינדרי, האחים הגמדים, וגם נוכל למצוא את הטוטם אוף יוס, שהוא בעצם בצורה של אטריוס. או בוי! כי הוא יוס, בוי. ואם זה לא מספיק, אחרי שהשגתם את כל אלה, אתם מקבלים צבע פנים בשם מרק אוף וור. שזה הצבע שיש לקרייטוס על הפנים במשחקים הראשונים. דרך אגב, אתם ידעתם שקרייטוס הוא לבן בגלל שזה האפר של המשפחה שלו? לא יודע למה זה מעניין מישהו, אבל כן. ולאיסטר אג האחרון שלנו אנחנו נרמה קצת. זה איסטר אג מהמשחק Uncharted 4, שיצא במקור ב-2016, ולא ב-2022. אבל ב-2022 הוא הגיע למחשב ולכן הוא עדיין נחשב. האיסטר אג הזה הוא בעצם רפרנס למה שקרה לסוני באירוע של E3, שבו הם הציגו את הדמו של המשחק. אנחנו היינו עדים לקאטסין שלקוח מהמשחק ומיד ממשיך לגיימפליי. הבעיה הייתה שנייתן דרייק, הדמות שלנו במשחק, נשאר לעמוד במקום ולא זז בערך חצי דקה. זה היה ממש מוזר, ובסופו של דבר התברר שזה פשוט היה תקלה טכנית בשלט. אבל בגלל המקרה הזה, אם אנחנו נגיע לקטע הזה, בתוך המשחק, ובמקום לרוץ אנחנו נעמוד שם במשך חצי דקה, אנחנו נקבל טרופי, שקוראים לו Stage Fright, או פחד במה. זה אחלה דרך שנוטי דוג מראים לנו שהם חברה שהיא ממש ממש מגניבה, והיא יודעת לצחוק גם על עצמה. הם הופכים מקרה מאוד מאוד מביך וצוחקים עליו. זה התרופה הכי טובה. טוב, בגדול, זה הסרטון של היום, זה כל האיסטר אגים המגניבים שמצאנו ב-2022. מן הסתם יש עוד הרבה מאוד איסטר אגים שלא היה לנו זמן להספיק להכניס אותם. Honorable Mentions זה נגיד החרב של משחקי הכס שהייתה באלדן רינג. אשכרה כאילו חרב מסוים עם חרבות אחרות, אבל יש עוד המון המון המון. אם אתם אהבתם משהו אחר, תכתבו לנו את זה בתגובות, אנחנו נשמח לקרוא את הכל. תודה רבה לארים שכתב את הפרק של היום, תודה רבה לכם שצפיתם בפרק של היום, תודה רבה לי שהקראתי את הפרק של היום. כוח לעצמי. אני הייתי מרשימו את אתם הייתם אתם, עד הפעם הבאה להתראות. חשבתי שאני אגיד יאללה ביי, הם חשבו, חשבו. יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הגג. בום, השגתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב. פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.